ערב טוב, טיפות אוזניים, איתי נטע וייסמן, בכל יום רביעי בשעה 9 בלילה ברדיו החיים הטובים. ערב טוב, כאן נטע וייסמן, בתוכניתי טיפות אוזניים. כפי שאתם רואים, האולפן עובר שדרוג רציני, מתחנת רדיו הוא הופך להיות תחנת טלוויזיה לכל דבר. יהיו פה רעיונות מדליקים, עורכים מגניבים, תחנת טלוויזיה לכל דבר, זה העתיד. נגמר כבר מהסיפור של אות ושמות וערוץ אחד, ערוץ שתיים, כל השטויות האלה. העתיד זה רק רדיו, טלוויזיה, אינטרנט. מי שמבין את זה, שיקפוץ מהר לעגלה ויבוא. בכל אופן, הבאתי לכם היום מבחר של שירים, שאני אישית מאוד אוהב, והם היו קצת יותר מדי אקלקטים לפי עניות דעתי. היה שם אנדריקס, כל מיני דברים נדירים, שאני לא בטוח שהקהל שמקשיב לי, ובטח אמא שלי שרואה אותי בטח עכשיו, היא המעריצה מספר אחת שלי, וזוגתי מיכל, הם לא יודעו איך לאכול את זה בדיוק. אז בואו נעזוב את אנדריקס לפעם הבאה, נעשה איזה תוכנית גיטריסטים אולי. אני אתחיל עם מישהו שנקרא רובי רוברטסון, שנות ה-80, לדעתי 84-85, מי שהיה הסולן של להקת הליווי של בוב צימרמן, הידוע, The Band, שיר נהדר בשם Down the Riverside. בוא נקשיב לו.
said there's one thing you gotta learn, it's not to be afraid of it. I said, no, I like it. I like it, it's good. She said, you like it now, but you'll learn to love it later. אנחנו עוברים עכשיו לאנליס מוריסט, לביצוע מדהים שהיא עשתה לשיר של סיל, Crazy. זמרת אדירה, קנדית, תגלית של מדונה. בוא נקשיב לה. אנליס מוריסט, קרייזי, ביצוע מדהים.
בוא נעבור עכשיו ללהקה שהייתה אחת האהובות עליי בשנות ה-80-90, Simple Mind, באחד השירים הפחות ידועים שלהם, שנקרא Belfast Child. Said to me, meet me down by the gallows tree, for it's sad news I bring about this old town and all that it's offering. Some say troubles abound, someday soon they're gonna pull the old town down. One day we'll return here when the Belfast child sings again. Brothers, sisters, where are you now? As I look for you right through the crowd, all my life here I've spent with my faith in God and church and the government. Some say trouble's gonna pull the old town down. One day we'll return here when the Belfast child sings again.
someday we'll return here when the Belfast child sings again. When the Belfast child sings again. קסים, Belfast Child, Simple Mind, מאחר איזה זמנים. אני עובר עכשיו להרכב אחר לחלוטין, סגנון שונה, פפה דופסון, ביי ביי בויפרנד, משהו לפנים, הרבה יותר פשוט, ולפנים... Count the word here and a kiss there could change the way it's turning.
אנחנו נעבור עכשיו אחרי פפה ג'ונסון האגרסיבים מעט. אני עובר להרכב בריטי, Zero Seven, תקליט שיצא ב-2006, The Pageant of, השם השיר, The Pageant of the Bizarre. בוא נקשיב לשיר המקסים הזה. Zero Seven, בהחלט הרכב מעניין ושווה האזנה. אני עובר לשיר פופי שאני אוהב, בסך הכל אני אוהב פופ. פופ טוב זה דבר נהדר. ואחרי הכל, כל דבר שאפילו לא היה במיינסטרים ונהיה פופולרי הוא נהפך לפופ, כך שזה לא מילת גנאי בהכרח. נעבור להרכב No Doubt עם השיר
שכולנו מכירים בטוח, Don't Speak. שיר שאני אישית מאוד אוהב, אלף שזה פופ, מקדיש. שיר מקסים, גם מי שחושב שזה מסחרי, לא נורא. אני עובר לשיר ללהקה שהיא גם מאוד מסחרית כרגע, בימים טרופים אלו, כל פליי, שגם אני למען האמת לא אוהב את הדברים האחרונים שהם עושים, אבל הם עדיין להקה אדירה והם עשו דברים מקסימים. בוא נשמע את מורנינג סיין, אחד הקטעים הכי מובחרים שהם יצאו להם בכלל, ובכלל אחד השירים היפים בשנים האחרונות. מורנינג סיין. Thank you.
the good part, then I realized I started looking and the bubble burst. I started looking for excuses. Come on in, I've gotta tell you what a state I'm in. I've gotta tell you in my loudest tones that I started looking for a warning sign. When the truth is I miss you, yeah, the truth is that I miss you so. A warning sign, you came back to haunt me, and I realized I passed you by, and you were an island to discover. Come on in, I've got to tell you what a state I'm in. I've got to tell you in my last. I started looking for a warning sign. When the truth is I miss you, yeah, the truth is פליי, אחד השירים המקסימים ביותר, Warning Sign. אני הולך לעבור לעשות איזו יציאה קטנה, אחרי הכל הייתי גיטריסט, ואהבתי, באתי בקטע של מרוק בכלל, לא ממש רוק כבד, לא מטל, אבל רוק כבד אהבתי.
אחד הגיטריסטים האהובים עליי שעשה מהפכה בעולם היה ון אלן. אני חייב להודות שאני לא יכול להקשיב להם, אבל הסולואים שלו אני מקשיב, ולעיבודים שלו אני מקשיב בהחלט. עוד פעם, זה שיר שהייתי מגדיר אותו לפרחים הלבנים האמריקאים, מה שנקרא. דיוויד לירוס, הסולן של... הסולן של... מה שמם? ון אלן. כמדוע הוא פרש, והוציא את האלבום סולו לפני כמה שנים טובות. שיר אחד מדהים לדעתי. הנגינה שם אולטימטיבית, הניקיון, הטכניקה, הכל אדיר. שיר פרחי, אבל שיר עשוי כמו שצריך. הימי משין, בוא נשמע אותו. וואו. A little loving on my mind. A little loving. She's my machine. Yeah, baby. She gets along, a little long. She brings me home, and I love to feel her each and every night. Damn straight, she's wild and overdrive. אני מת על השיר הזה, תגידו מה שתגידו, איזה אנרגיה, איזה נגינה, או איזה דינמיקה, מגניב. אני אעבור ואסיים לצערי את התוכנית, כי 50 דקות מסתיימות מאוד מאוד מהר, עם שתי זמרות. נתחיל מסופי בי אוקינס, שיש לה שיר מאוד מאוד ידוע, I wish I was your lover, ואחריו אני אשמיע את ננה שירי, Man Child, שיר מקסים.
בואו נשמע את השיר הראשון, אחריו אני אפרד ממכם. Imagine a world.
סופי בי אוקינס. טוב, כאן תמה תוכניתי, טיפות אוזניים, יש עוד שיר אחד של ננה שרי, Man Child. מקווה שנהנתם, אתראה אתכם בשבוע הבא, להתראות, וערב טוב. You think you're gonna win this time, man, child? Heavy doses.